כנו, השר עמיחי אליהו, איש עוצמה יהודית ושר הדתות לשעבר מתן כהנא. שלום חברים לשניכם. שלום, שלום וברכה. שלום עופר, שלום מתן. השר אליהו, אני מצטט את יושב ראש מפלגתך, הפקרות ביטחונית, כניעה לטרור, את זה הוא כבר לא אומר על נפתלי בנט, הוא אומר על בנימין נתניהו. אנחנו כולנו מבינים שבסופו של דבר הממשלה לא יכולה לשלוט כשאין לה שיתוף פעולה אה, מלא. אה, מכל מיני רשויות שכפופות אליה, שאמורות לעשות ולבצע את מה שהממשלה מבקשת לעשות. ואנחנו בעזרת השם, בעזרת השם, מתקדמים בצעדי ענק לכיוון הנכון. אני מקווה מאוד שאנחנו נוכל לראות את המדיניות שהבטחנו לציבור מתממשת בקרוב ממש. אנחנו פועלים על זה, אנחנו מצליחים לפעול בהרבה מאוד חזיתות לקדם את הנושא הזה. בעזרת <אז> תן, אני... תן, לי, אני... תן לי חזית אחת שרשמתם בהצלחה. הנה, אז התעודתי של הביטוח לאומי למחבלים, שעצרנו את זה, הקמת המשמר הלאומי שהולכת ומתקדמת, ההתקדמות בחקיקה שמונעת אזרחות ממחבלים שמקבלים תקציבים. אבל אני לוקח, אני נצמד, השר אליהו, אני נצמד רגע לטקסטים. כשאומר שר בכיר מאוד בממשלה, שזו הממשלה שנכנעת לטרור. אתם נבחרתם על הטיקט הזה, על זה באתם לפוליטיקה. אתם יושבים לפי מה שאתם אומרים yep. עם אדם שנכנע לטרור. אז בשביל מה אתם בממשלה הזו? Yeah. מכיוון שאנחנו מבינים שהאלטרנטיבה היא הרבה יותר גרועה והרבה יותר חמורה, ומה שאנחנו עושים זה למשוך. אנחנו מבינים שאתה לא מושך, שאתה מנסה להזיז את השמיכה, שאתה מנסה, אנחנו בסופו של דבר לא קיבלנו 34 מנדטים, קיבלנו mm -hmm. את המנדטים שלנו. ואנחנו מנסים למשוך את כל החברים שלנו, שיש לנו הרבה מאוד הערכה אליהם, בתוך הקואליציה, מושכים אותם לכיוון לצד הימני של המפה. אני חושב שאנחנו עושים את זה בהצלחה. אולי היינו רוצים לעשות את זה בכסף יותר מהיר, אבל אנחנו עושים את זה. אנחנו שומע אותך, שומע האלה. אותך השר לשעבר מתן כהנא. אלטרנטיבה היא הרבה יותר גרועה, כן. אולי הגיעה השעה, קצת אפילו לא להתנצל, אבל להגיד את המשפט השחוק של דברים שרואים מכאן לא רואים משם. ש... מה שאתם עשיתם, לא, לא שומע, אתה שומע, כי עוד שומע, לא שומע. היית בתמונה. אתם בסוף היום מאמצים את אותה מדיניות אולי אפילו פחות עקיפה במה שראינו בסוף השבוע שעבר. אולי המתקפה עליהם הייתה קצת לא מוצדקת ולא הוגנת? ממש, ממש, ממש לא. מה שעשו מתן כהנא ונפתלי בנט זה... ויתור על כל, על כל דבר שהם הבטיחו לבוחרים שלהם. אנחנו מבינים שאנחנו עושים את זה בקצב, אנחנו עושים את זה בצורה נכונה, צעד אחרי צעד, ולכן אנחנו, אנחנו קידמנו את הרפורמה, ולכן אנחנו מובילים את החקיקה. שבינתיים ו... גם היא תקועה. היא נמצא, נמצא, לא, לא תקועה, היא מתקדמת. תקועה, תקועה. אנחנו שלושה חודשים בתוך, בתוך, שלושה חודשים בתוך, בתוך הקואליציה. Uh, ולכן אנחנו uh, מבינים שזה לא אתה, אתה לא בונה את רומא ביום אחד, ולא בונה את ירושלים ביום אחד, okay. ולא בונה ממשלה uh, שצריכה לתקן עיוות של שלושה עשורים ביום אחד. אני רוצה שנצרף אלינו את חבר הכנסת מתן uh, כהנא, ואני אשמח שגם אתה uh, תישאר איתנו ותתייחס לדברים. חבר הכנסת כהנא, אתה שומע את הדברים? קודם כל התייחסות שלך. תראה, לא כל כך נעים לי מהשר הרב עמיחי אליהו, שברמה האישית אני מסמפת אותו, פשוט אין לו שום דרך לתרץ את הממשלה הכישלונית והשלומיאלית, שכל דבר שהיא נוגעת בו פשוט קורס ונכשל. ועכשיו הם מספרים, הרצפה עקומה, ואלה לא נותנים להם, ואלה לא נותנים להם, והמפכ"ל לא נותן, וה... וראשי וה... הצבא הם מתנהגים כמו מורדים, תירוצים להכל יש להם, הם פשוט נכשלים בכל דבר שהם עושים, זה פשוט לא ייאמן. אבל אני אקשה הם עליך. הם צריכים להתמודד עם מגל הטרור, ובמקום, רגע, ובמקום להתנצל, במקום להתנצל על מה שהם עשו שנה שעברה, הרי, הרי הם עושים עכשיו את אותם דברים, איך שהם יצאו עלינו שנה שעברה שהדברים האלה קרו, במקום להתנצל הם ממשיכים לספר שאנחנו בממשלה הקודמת אשמים במה שקורה עכשיו. שמענו את הדברים שאמר פשוט ראש פשוט הממשלה נתניהו. שיהיה, שהוא הגיע למקומות האלה. שמענו את הדברים שאמר ראש הממשלה נתניהו, ואכן הוא הפנה חלק גדול מהאשמה לממשלה הקודמת, אבל אני שם את זה רגע בצד. אמרתם, ברגע שאיתמר אה, בן גביר יהיה השר לביטחון לאומי, ובצלאל סמוטריץ' יהיה שר במשרד הביטחון, המדינה פה תקרוס, כל תפיסת הביטחון אה, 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 תלך לעזאזל, והנה תראה מה קורה. אותו נתניהו שהזהרתם מפניו שיהיה אה, אה, ב, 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 בין הפטיש לסדן במקרה הזה. אותו נתניהו מתברר, שוב מקשיב לגורמי הביטחון, ולא נשמע לא לבן גביר ולא לסמוטריץ', אז אולי הוא לא איבד את זה. עופר, תגיד, אנחנו חיים באותה מדינה? הרי כל מה שאמרנו באמת קורה. הרי כל ההרתעה של מדינת ישראל, כל ההרתעה שהעברנו אותה לממשלה הנורא, אחי, והכל קרס, ירד לפח, אנחנו רואים את החיזבאללה... אבל רגע, קח את סיפור העלייה להר הבית. הרי ברור לך שבן גביר היה רוצה משהו אחר, ונתניהו קיבל החלטה שהתעלמה מההחלטה של בן גביר. כולל לקיחת סיכון, שזה יפגע לו בקואליציה. ברוך השם, ברוך השם שנתניהו מגלה פה אחריות ופועל על פי המלצת גורמי הביטחון, ולא נותן לשרים שבאמת פועלים בצורה קיצונית. לקחת אותו למקומות מסוכנים ביותר. אני רק מראה עד כמה ההתנהגות שלהם בשנה שעברה הייתה פשוט נלוזה. פשוט נלוזה. קח את הדברים שסמוטריץ' אמר על אותה החלטה שהם קיבלו עכשיו בממשלה שלהם, שסמוטריץ' הוא שר במשרד הביטחון. כן. בן גביר הוא השר לביטחון פנים. קח את אותה, את אותה החלטה, תראה מה הם אמרו על זה שנה שעברה. איזה התנהגות נלוזה, וזה מה שיש להם להגיד עכשיו, הרצפה העקומה והממשלה הקודמת אשמה. זה פשוט, אין להם שום דרך להתמודד עם הכישלון המהדד שלהם בכל תחום, בתחום הכלכלי, בתחום הביטחוני, בתחום המדיני, בכל תחום כישלון קולוסלי. בוא נאפשר לשר אליהו להגיב. אתה מסתכל בסוף על מציאות ביטחונית גרועה מאוד, איך שלא צובב אותה. 18 נרצחים, שלוש חזיתות שלא היו כאן שנה וחצי, כמעט ולא היו. אולי באמת נכשלתם לפחות בחלק מהמדדים. אז זו הזדמנות טובה להגיד באמת מי אשם בסיפור הזה. וצריך לומר את הדברים בצורה מפורשת, כי הרי אנחנו לפני כמעט חצי שנה קיבלנו הבטחה שברגע שנמסור את השטחים, שטחי הגז לחיזבאללה, אז אנחנו נהיה בשקט מהצפון. וקיבלנו הבטחה גם לפני שלושה עשורים שברגע... אבל לא ראינו שנתניהו שינה את ההחלטה הזו. לא ראינו את נתניהו חותר להתקפלות מההסכם. הרי הוא יכול היה, הוא הצהיר שהוא יעשה את זה, הוא לא עושה. עניין. אני אשלים את המשפט, אתה תוכל, תוכל לשאול אותי כמה שאלות שאתה רוצה, אבל בשמחה רבה, בוא נעשה את זה בתוך סדר מסוים. מי שהביא לפה, למדינת ישראל, חבורה של רוצחים לפני שלושה עשורים, למרות שאנחנו התחננו ובכינו שלא יביאו לפה את המטונפים האלה, ולא ייתנו להם נשק בידיים, זה לא היה אנחנו. מי שגירש את היהודים מגוש קטיף, ונתן להם את כל הפריבילגיה לירות בנו פעם אחרי פעם, זה לא היה אנחנו. מה שאידיוט אחד עושה, עשרה חכמים לא יכולים לתקן. ואנחנו מתמודדים עם החולשה של ממשלות ישראל לדורותיהן, כולל ממשלות ימין, שאנחנו היינו אה, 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 עם ידיים כבולות. אבל הנה, אתה עדיין הקונצציה, עם ידיים כבולות, אבל זו בדיוק הנקודה, ש... אתה אומר כולל ממשלות ברור ימין. ברור שאנחנו עם ידיים כבולות. והנה אתם בתוך אותה ממשלה שמקיימת את אותה מדיניות, שאתם כנראה ממודרים ממנה, כי נתניהו לא סופר אתכם. בדיוק, בוא, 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 נקרא ואנחנו לשמוע. כרגע פועלים... בוא, זה בדיוק מה שאנחנו עושים, אנחנו פועלים על מנת לשחרר את הידיים שלנו מהאזיקים האלה. אנחנו okay. פועלים, לא ייתכן שבמשך שלושה ימים מדינת ישראל משלמת כסף למחבלים, כולל קצבת שאירים, ומדינה שלמה לא עושה שום דבר. אנחנו צריכים לשבור את האזיקים האלה של פרקליטים. פרקליטים שאף אחד לא בחר בהם, והם מאמצים דירקטיבות של הסכמי אוסלו, אנחנו מנסים לשבור okay. את זה. זה בדיוק מה שהממשלה הזו עושה. אנחנו באנו לשבור את הקונספציה שנמצאת פה במשך שלושה עשורים. ומול ברור. הדבר הזה, זה מה שאומר נתניהו. חבר'ה, יש פה אה, אה, מציאות לא נורמלית, ואותה אנחנו צריכים לשנות, זה לא ייקח ביום אחד. מבטיחים שנעשה את זה בעזרת השם. השר עמיחי אליהו, תודה רבה.